מיכל דליות, סופרניין איתנו. מיכל, שלום לך, לילה טוב. שלום, בן, לילה טוב. בואי נתחיל עוד לפני הסוגיה הזו של ההורים מול הילדים, בכל מה שקשור לקיום של טיולים, לצאת כן או לא, לעניין האסון כמובן, האסון הכל כך קשה הזה, אנחנו מדברים על 9 נערים ונערות. איך ניגשים, איך מתחילים בכלל לדבר עם הילדים על האסון הזה? אתה מתכוון עם שאר, עם הבני נוער? כן. לא צריכים לדבר איתם, הם היו שם, הם חוו את זה, הם כמעט בגיל של חיילים וחיילות, צריך שיהיו לידם פסיכולוגים, עובדים סוציאליים, פשוט צריך לתת להם לדבר. מעבר לזה, אסור לשכוח שמעבר לזה שהם איבדו את החברים שלהם, הם עצמם גם בסוג של טראומה אישית, מזה שהם עצמם התגלגלו שם בשיטפונות ובמים וחולצו ובאור שיניהם יצרו מזה. זאת אומרת, הם, לא, הם צריכים גם לאבד את מה שקרה להם וזה שהם ניצלו. זה משהו זה. תשמע, המדינה שלנו היא מדינה שיודעת המון שכול, וזאת הדרך לטפל, אין פה מה לגשת. כן. זה לא כאילו צריך לבוא ובאופן עקיף לאט לאט לספר להם. הם היו בתוכו, הם ניצלו באור שיניהם. בואי נדבר על החברים שלהם, אנחנו שומעים על כמה עשרות מחבריהם שנמצאים כרגע במכינה בתל אביב, על הפסיכולוגים שנשלחו לשם לטפל בהם. זה בדיוק הדבר, הם ידברו, הם ידברו על הכל. שמע, זה חבר'ה שלפני צבא, זה חבר'ה שמתגייסים בדרך כלל גם לקרבי ורוצים לתת, זה בדיוק מתאים לגיל. אנחנו לא חיים פה באיזושהי בועה ולא יודעים מה קורה. חבר'ה שהם לקראת גיוס, במיוחד אם הם רוצים גם להילחם ולתרום, לוקחים בחשבון שהם יכולים להיהרג. אנחנו לא מזמן עברנו את יום הזיכרון לחללי צה"ל ונפגעי פעולות איפה, וכמה שירים של ילדים בני 18 שעמדו להיכנס לעזה, או ילדים בני 19 ששאלו על הטנק להיכנס ללבנון, השאירו שירים ודברים. שמע, טוב, מה זה לוקחים בחשבון שהם הולכים להרג? תראי את התכתובת הזאת, תכתובת הוואטסאפ הזאת שהתפרסמה הערב, של אותה נערה שכנראה מצאה את מותה באסון הזה. כיצד היא חוזה מראש, מה עלול לקרות לצערנו הרב? אז זה באמת סיפור אחר, אבל מה שכן צריך להבין זה שאנחנו חיים פה במדינה שזה מה שקורה בה. נכון שהאסון הספציפי הזה אמור היה להימנע, אמור היה לא לקרות בכלל, אבל כל מה שהשיחה שלנו כרגע עד עכשיו של איך מתמודדים עם זה, זה גורלם של הצעירים פה, כל שם. אני בדיוק היום דיברתי עם הנכד שלי. אבא שלי קיווה שאחיי לא יהיו בצבא, אחיי ואני קיוויתי שילדינו לא היו בצבא, ועכשיו כן. הילדים שלי מקווים שהנכדים שלי לא יהיו בצבא. טוב, זו את יודעת, שיחה ישראלית שיש לה שורשים ארוכים שניהלנו אותה, נדמה לי לא מזמן, רק ביום הזיכרון, אבל אני רוצה לחזור אל השיח הזה בכלל שבין הורים לבין ילדים. אפרופו ביטול של טיולים ואולי תחושת האכזבה, כשאנחנו מדברים כמובן על ילדים נניח מגיל הרבה יותר קטן מאלה שנפגעו באסון הזה היום. תראה, אם אנחנו מדברים על ילדים בגיל ההתבגרות, וניקח דווקא את גיל ההתבגרות היותר בוגר, לא בגיל 12. בגיל 12, 13, 14, אתה מבטל טיול לילד, אז הוא כועס עליך, והוא ברוגז איתך, והוא תורק את הדלת, והוא ברוגז, ואתה עדיין קובע עליו, נגיד, אוקיי? או לא מרשה לו לרדת עם החברים שלו לאילת. אבל בגיל ההתבגרות היותר מבוגר, 16, 17, 18, כמו החבר'ה של היום, שם ההורים, באמת, אנחנו צריכים להסתכל רגע על המציאות בעיניים ולדעת שמגיל מסוים אין לנו שליטה על מה שהילדים שלנו עושים. הם גדולים. הם ישויות אוטונומיות, הם אנשים עצמאים. זה כמו הורה שלא מרשה לילד שלו קטנוע, ובשום פנים באופן לא ייתן לו כסף. הילד ילך לעבוד ויעשה רישיון, ואחר כך הוא גם ילך לעבוד ויקנה לעצמו קטנוע. זאת אומרת, באמת צריכים להבין שחבר'ה כאלה עושים מה שהם רוצים. אז הם קשובים, והם לפעמים נזרים פחות או נזרים יותר. אבל אחד הדברים שאנחנו יודעים, כן. אם אנחנו מתעסקים בפסיכולוגיה של גיל ההתבגרות, ובכל מה שאנחנו מבינים גם האספקטים הסוציולוגיים, החברתיים, זה גיל ששיקול הדעת שבו
חלש, דל. הם חכמים כמו מבוגרים, אבל, אבל שיקול הדעת עדיין דל. ואת התוצאה שלו ראינו לצערנו נורא היום. אוקיי, מיכל דליות, אנחנו מודים לך מאוד על השיחה הזאת. תודה רבה לך.